ברוכים הבאים לסרטון היוטיוב שלי. אני ליה כץ, ואנחנו הולכים לדבר על עקרונות הפסיכולוגיים של למה אתם חייבים ערוץ יוטיוב בשנת 2026. אם נמאס לכם לרדוף אחרי לידים שבדקו 100 מתחרים אחרים, שכחו שבכלל פנו אליכם ושוחקים את המומחיות שלכם, המקום שלכם הוא פה, והסרטון הזה לגמרי רלוונטי לכם. אתם מרגישים שאתם עושים כל מה שאומרים, וזה משאיר אתכם קצת בלופ בינוני עם שיווק שלא ממש עובד בעסק שלכם, והעסק שלכם סופג לקוחות שלא בהכרח אתם רציתם לעסק. לעשות מה שכולם אומרים זה לא בהכרח מקדם. זה משאיר אתכם איפה שכולם בשוק רווי תחרות ללא בחירה אקטיבית. לאנשים גם אין סיבה באמת לדחוף אתכם לבלוט בשיווק ממתג, כשהם בעצמם לא בלטו אף פעם. אז בואו נדבר בכנות. אתם יושבים על ידע שיכול לשנות חיים ואתם בוחרים לשתוק. אתם עושים עוול לתחום שלכם. אתם משאירים את הבמה פנויה לחובבנים שפשוט צועקים חזק יותר מכם, בזמן שלקוחות שבאמת צריכים אתכם נופלים לידיים הלא נכונות. ושנת 2026 זו השנה שאנחנו נראה מומחים פורצים קדימה. בזכות כלי AI מתקדמים ושינויים במנועי החיפוש, זו השנה שבעלי ידע ודעה ישמיעו קול. העייפות מתוכן גוברת, הידע נגיש בכל צ'אט, ודווקא שיש לכם דעה מובהקת וידע עמוק בתחום המומחיות שלכם, אתם שותקים? אז זהו, זה נגמר. בשנת 2026 יוטיוב הולכת להיות המקום למובילי דעה לבלוט בו. והנה 5 הסיבות שלכם והעקרונות שלכם להתחיל לעבור לשיווק ביוטיוב ולהתחיל לבלוט במותג שלכם, להיות בחירה מספר 1. נצלול לעיקרון הראשון, אנחנו מדברים על נדל"ן יציב שתמיד בעלייה מול שטח סחור עם אלגוריתם משתנה. בעצם הביטחון שבונה אוטוריטה. הווירליות מתה. והעייפות מתוכן שזז מהר זה הדבר הכי טוב שקרה לבעלי עסקים בעידן ה-AI. אנחנו בהתחלה של תקופה שמומחים בעלי ידע עמוק בתחומם מקבלים את קדמת הבמה בפעם הראשונה. וזה הזמן שלכם לעבור לסרטונים ארוכים שמפרקים נושאים שאתם טובים בהם. יוטיוב זה איפה שהערך שלכם בולט והופך אתכם למובילי דעה. וכדאי שתעשו את זה מוקדם, כי ב-2027 זה כבר עלול להיות שוק רווי בתחרות. אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק הם רק שטח סחור. אתם עורכים שם באלגוריתם משתנה. ביום שהאלגוריתם משתנה, או חס וחלילה החשבון נחסם, העסק שלכם נמחק כאילו הוא לא היה קיים. אבל את זה כבר ידעתם, נכון? אני לא מחדשת פה. לעומת זאת, יוטיוב ששייך לגוגל והוא המנוע חיפוש השני בגודלו בעולם, הוא נקרא שטח טאבו. זהו מנוע חיפוש והסרטונים שלכם הם נכס שרק משתבח עם הזמן בה. אז מה שהרוב עושים זה בונים מותג, כביכול מותג, על שטח סחור. העליתם פוסט, הוא חי 24 שעות, ואז הוא נקבר בפיד כמו כולם. אם אתם רוצים שוב חשיפה, אתם צריכים לייצר עוד תוכן ועוד תוכן, וזה פשוט מרוץ עכברים שלא נגמר. ביוטיוב אתם בונים נדל"ן שהוא מניב. יוטיוב הוא לא רשת חברתית, הוא מנוע חיפוש. אני יודעת, שוקינג. הסרטונים שלכם ימשיכו להופיע בפיד ככל שיחפשו את המילות חיפוש שקשורים לסרטון שלכם. זה ההבדל בין להיות ויראלי לרגע לבין להיות אוטוריטה לתמיד. כשאתם משקיעים ביוטיוב, אתם לא רק עושים שיווק, אתם בונים נכס שהערך שלו רק עולה. ושם המרדף נגמר ואתם מתחילים לבנות ספריית ידע שסוגרת עבורכם עסקאות בזמן שאתם עסוקים בחופשה עם המשפחה או ישנים. זה מוביל אותנו לעיקרון השני, בחירה מודעת מול התקלות ספונטנית, או בפשטות, מה ההבדל בין שיווק אקטיבי לשיווק פסיבי? אז תנו לי שנייה להראות לכם. זה שיווק פסיבי, בן אדם שיושב וגולל. אתם לא רוצים להיות השיווק הפסיבי, אתם לא רוצים להיות שם. אתם רוצים להיות בשיווק שבן אדם יושב אקטיבית מול מחשב ומחפש אתכם, או אקטיבית מול טלפון ומחפש אתכם. אם אתם תהיו כנים לרגע, עם איזה ליד אתם מעדיפים לדבר איתו? למי אתם מעדיפים לחזור? אחד שנתקל בפרסומת או סרטון שלכם תוך כדי גלילה במקרה לפני שינה, או אחד שראה את הסרטונים שלכם מתוך בחירה
ממש חקר אתכם, חקר מה יש לכם להגיד על הבעיה שהתעוררה אצלו, הוא חיפש בגוגל, ביוטיוב, בצ'אט, GPT או כל צ'אט אחר, עשה את המחקר, ראה תוכן ארוך שלכם, התחבר אליכם והשאיר פרטים. אני חושבת שהתשובה כאן מאוד ברורה של מי אתם מעדיפים להיות, וכולם יודעים מה התשובה, וזו שאלה רטורית, אבל לא כולם יודעים איך מגיעים ומייצרים לידים כאלה. זה שורש הבעיה. אז בואו נצלול עוד קצת לפסיכולוגיה של מאחורי זה. בעתיד של well-being דיגיטלי, יש דרך קלה לסגור עסקאות פרימיום, אבל היא הופכת לקלה רק כשאתם מוכנים להפסיק לעשות את מה שכולם עושים בשיווק. יש משפט שאומר, אם אתם רוצים להיות כמו כולם, תשאלו את כולם. פה אתם חייבים לבחור, אתם חייבים להבין מי אתם. אתם כמו כולם, או שאתם רוצים להבליט את מה שייחודי אצלכם, את הידע שלכם ואת הערך שיש לכם לתת. אני בטוחה שהסרטון הזה ייתן לכם את הפוש שהייתם צריכים. בשנת 2026 אתם תשמעו הרבה על משהו שנקרא content fatigue ו-digital well-being. אנשים מתחילים להיפרד מהגלילה בפיד. אנשים מתחילים לעבור לחיפוש ממוקד, הם מחפשים פתרונות מהירים לבעיה שלהם בכלי AI מתקדמים. תוכן פסיבי שאנחנו גוללים בו כבר הולך ונגמר. בתוכן פסיבי אנחנו גוללים, נתקלים במקרה בתוכן מעניין, עוצרים וממשיכים הלאה. בתוכן אקטיבי אנחנו מוכנים להעמיק. אנחנו בבחירה מקדישים זמן צפייה ארוך לחקור או ללמוד נושא ממוקד. ואיך תוכן ארוך ממצב אתכם כבחירה מודעת? לעשות ריל 30-60 שניות זה קל. להחזיק נושא בצורה מדויקת, להעביר נושא שאתם מפרקים באמת את המומחיות שלכם 10-20 דקות, זה דורש מומחיות. בעוד שסרטונים קצרים איבדו אמון, סרטונים ארוכים, סרטוני לונג, מתחילים לתפוס תאוצה. בזכות האותנטיות שלכם וחוסר היכולת של AI או מתחרים לחקות אתכם בתוכן ארוך, יוטיוב הפכה לבחירה של הרבה מומחים כפלטפורמת שיווק עיקרית. אם נסכם, בסרטונים קצרים בטיקטוק ובאינסטגרם, לקוח נתקל בכם, בטעות, בגלילה, תוך כדי דברים אחרים שהוא עושה. ביוטיוב הוא מחפש אתכם אקטיבית. הוא כל כך מעוניין שהוא מגיע לחקור מרצונו החופשי. הפסיכולוגיה אומרת, כשאדם בוחר ללחוץ על הסרטון שלכם, המוח שלו נמצא במצב למידה ולא במצב בידור. לתת מידע זה לא מספיק, גם צ'אט נותן מידע. בשלב הזה, מה שנוצר זה משהו יותר עמוק, נוצר חיבור עם הצופה. הצופה יכול להתחבר לשפה שלכם, למימיקות שלכם, לטונציה שלכם. מפלס החוסר ודאות יורד, מפלס הבחירה עולה. הוא למד לאיזה אדם לצפות במפגש איתכם. ואם אנחנו משווים לפרקטיקה פשוטה, באינסטגרם אתם הנשנוש שקופץ לו בפיד, בדרך לארוחה שלו. ביוטיוב אתם הארוחה המזינה שהלקוח חיפש במיוחד. מה שמוביל אותנו לעיקרון הבא. חוק 7 שעות. למה אני קוראת לו צבירת אמון פסיכולוגית? המוח האנושי לא מבדיל בין שיחה איכותית פנים מול פנים לבין מסך. מבחינת המוח שלכם כרגע, אנחנו יושבים בבית קפה ביחד, מנהלים שיחת עומק. ומבחינתו, אני האדם הכי אמין בחדר, ולא במקרה. הסיבה לכך היא המודעות. זה סרטון שאתם בחרתם להקדיש לו זמן לראות בצורה אקטיבית ומודעת. הבחירה הייתה שלכם, וזה הבדל מהותי. כשהבחירה היא בידי הלקוחות שלכם לבחור לפנות לכם את הזמן, התוצאה שלכם בתהליך המחירה ותהליך השיווק היא אחרת לגמרי. למה סרטון ארוך שמפרק ידע עובד כל כך טוב? המוח צריך זמן צפייה מצטבר, כדי להוריד מגננות. גוגל חקרו וגילו את חוק 7 השעות, שאומר שאדם ממוצע צריך לעבור איתכם 7 שעות מסך כדי באמת לסמוך עליכם. להוציא אשראי ברמה שהוא רוצה ובוחר. הפסיכולוגיה מאחורי החוק אומרת, וידאו ארוך מייצר יחסים פרסוציאליים. המוח לא מבדיל בין המציאות לבין המסך, ואחרי 7 שעות צפייה, הלקוח מרגיש שהוא מכיר אתכם אישית כבר. עוד דבר מעניין שקורה לתהליך המחירה שלכם ביוטיוב, אתם חוזרים לכובע המומחה ויוצאים מכובע המוכר. בשלב הזה לקוחות מגיעים אליכם אחרי קבלת החלטות,
לקוח שצפה בכם, ערב שלם מגיע לשיחה שהוא כבר מכיר אתכם, הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע גם מה מצפה לו איתכם כשהוא מדבר איתכם. החיבור כה עמוק שהסיכוי שהוא בכלל לבדוק מתחרים נוספים כמעט אפסי. בשלב הזה שצברנו אמון, אנחנו הולכים לדבר על החזון. הרי שיש לכם סיבה למה התעניינתם דווקא בעקרונות שיווק מבוססי ידע למומחים שרוצים לבלוט ולהפוך למותג באמצעות יוטיוב בשנת 2026. זה לא ויראליות חולפת. יש לכם ידע עמוק לתת ואתם משקיעים היום כדי להמשיך לקבל לידים רלוונטיים לעוד שנים קדימה. עיקרון מספר 3. המעבר משיווק שקוף לשיווק של מותג אמין באמצעות סרטוני עומק ביוטיוב. מה שכולל את המעבר מבעל מקצוע למוביל דעה. הידע שלכם הוא לא עוד טיפ שאפשר לצרוך תוך כדי הליכה בפארק. הוא עמוק והוא מורכב והוא ראוי ליותר מחצי דקה של תשומת לב. שיווק תודעתי הוא שיווק שמשאיר אתכם בתודעה. שיווק שכלי AI ממליצים עליכם ויכולים לסרוק את התוכן שלכם, ואפילו ללמוד ממנו. מומחים שיופיעו ויישארו בתודעה, יהיו הבסיס ש-AI ילמד מהם וימליץ עליהם. כלי AI כהיום חושפים ולמדים על דפוסים. ככל שנזהה בשיווק שלנו דפוסים של אנשים לפני שמגיעים אלינו כשהבעיה בוערת, כך נוכל גם אנחנו להפוך לבחירה מודעת מספר 1 בתחום שלנו. אני יודעת מה אתם שואלים. איך מתחילים לדבר ואת מי זה בכלל מעניין? הבעיה היא לא היכולת שלכם לדבר. הבעיה היא בחוסר של אסטרטגיה ועל איזה נושאים לדבר. איך לדבר ומאיפה בכלל להתחיל. על תסמונת המתחזה, שמעתם? המוח שלנו עסוק כל היום להגיד לנו למה אנחנו לא המומחים, למה אנחנו לא אותו המרצה בסרטוני היוטיוב שאנחנו מעריכים. אז בואו נעשה שנייה תרגיל. תגידו רגע בקול רם למוח שלכם. אני מומחה בתחומי. כל אחד יגיד את התחום שלו. אני מומחית בשיווק. אני המומחה שאני מעריך. אני המומחית שאני מעריכה. זה אני על הבמה. זה אני המרצה. זה אני על המסך. זה אני על המסך של אנשים, וזה אני שמשנה את חייהם. תראו רגע איזה הרגשה חמימה תעטוף אתכם כרגע. עכשיו, אחרי שהבנתם שאתם אלה שאנחנו נראה ביוטיוב על המסך בשנת 2026, בואו נבין איך אנחנו נעשה את זה. פורמט לונג במנועי החיפוש ביוטיוב נשאר יציב לאורך שנים קדימה. אנשים לא מפסיקים לחפש פתרונות לאותם הבעיות, והבעיות שלהם, תנחשו מה, לא משתנות. אותו סרטון שעבד לפני 2 יעבוד גם בעוד 5 שנים. מעבר לכך, יוטיוב היא הפלטפורמה היחידה שמשלמת ליוצרי תוכן על צפיות. יש להם אינטרס משותף, וזה למה יוטיוב היא כלי כל כך חזק לשים מומחים בתחומם בקדמת הבמה. ככל שהתוכן טוב, אתם תקודמו יותר, וגם האלגוריתם יתגמל אתכם. וידאו ארוך מאפשר להגיע לעומק מקצועי, ממש לפרק בעיה, משהו שאי אפשר להעביר בסרטון קצר. מחקרים מראים שסרטון של 10 דקות בלבד אפילו, הביא אותנו לרמת חיבור כל כך עמוקה, שאפשר לזהות חיבור אנושי דרך המסך. הפסיכולוגיה מאחורי זה אומרת סמכות של מרצה. כשאדם מלמד אותנו נושא לעומק, הוא נתפס אוטומטית כמאסטר בתחומו. אם נסכם, סרטונים קצרים הם החלון הראווה של העסק, אבל יוטיוב הוא סמל סטטוס והכרטיס ביקור הכי יוקרתי שמומחה בתחומו יכול להחזיק היום. שם אתם מפסיקים להיות עוד נותן שירות והופכים להיות אוטוריטה בעלת אמון וסמכות בתחום שלכם, שהקהל ביסס איתה מערכת יחסים. עסק עשיר לא צריך 10,000 צפיות. צריכים סך הכל 100 אנשים עם בעיה בוערת שמחפשים פתרון שאתם מציעים. סרטון יוטיוב טוב הוא יוצר היכרות מוקדמת איתנו, מה שיוצר תהליך מחירה הרבה יותר פרודוקטיבי בעסק. מקווה שאתם מוכנים לעיקרון החמישי והכי משמעותי. מבחינת שינויים טכנולוגיים שנכנסים בשנת 2026, שמאשרים לנו שפעולת הגלילה נגמרה סופית והוחלפה בשאלות ותשובות ישירות עם צ'אטים. עם ChatGPT, ג'מיני או כל צ'אט אחר.
מה שאנחנו מחפשים זה תוצאות מהירות לשאלות שלנו. אז העיקרון החמישי הוא מדבר על איך להיתפס כאמינים בעידן שאנחנו עוברים ל-GEO במקום SEO, מה זה בכלל אומר ואיזה סמכות ה-AI מקבל על החיים שלנו ועל השינויים שאנחנו עוברים. הקושי הכי גדול של בינה מלאכותית והיתרון המובהק שלנו כבעלי ידע בתחומנו זה להיתפס כמקור מידע אמין. AI וגם אנחנו כבני אנוש מחפשים אמינות, בעידן שהכל מעורער לנו ואנחנו כבר לא יודעים מה AI ומה באמת אמיתי. ויש עוד שינויים שאנחנו עוברים במנועי החיפוש, ואת זה אני בטוחה שגם כולכם מכירים. אנחנו עוברים מעידן של מנוע חיפוש של SEO, אנחנו עוברים ל-GEO. ה-AI בעצם סורק את האינטרנט ברגע שנכנסה שאלה למנוע חיפוש, והוא סורק את המידע הכי אמין שהוא יכול למצוא באותו הרגע. אם אתם שם עם סרטון יוטיוב אמין, ומידע אמין שיש לכם לתת, אתם הופכים למקור הכי אמין שיש ל-AI כרגע לספק מידע ממנו. במקום לעשות אופטימיזציה ללינקים, אנחנו עושים אופטימיזציה למנועי חיפוש כמו ChatGPT וג'מיני. GEO, שזה בעצם Generative Engine Optimization, מחליף את ה-SEO, את ה-Search Engine Optimization, וחיפוש גוגל משתנה מגלילה לתשובה ממוקדת אחת, פתרון מהיר והמלצה תואמת לבעיה. ב-2026, כלי בינה יודעים לענות על שאלות כמו מי המומחה הכי אמין לתחום X למשל, בתחום השיווק, מי המומחה הכי אמין, מי הגינקולוג הכי אמין, מי העורך דין הכי אמין בתחומו לדיני משפחה. הם יודעים לענות על שאלות כאלה בצורה מדויקת על בסיס מידע שיש להם לסרוק באינטרנט. יוטיוב הוא ספריית הלימוד של ה-AI והספרייה הכי חזקה שיש ל-AI. כשמעלים סרטון ארוך ליוטיוב, AI קורא את המידע, מפצח ומנסה להשיג כל פיסת מידע שיש לו מהסרטון הזה, והוא מקטלג אתכם כאוטוריטה. AI יודע לנתח מתוך יוטיוב גם את התוכן שעולה ליוטיוב וגם בצורה ויזואלית את הסרטונים שלכם בצורה הכי גבוהה שיש. אין אף פלטפורמה אחרת של וידאו שנותנת מידע כל כך מדויק ל-AI כמו יוטיוב. עסקים שיחכימו להצטרף היום ירוויחו להיות השורה הראשונה ש-AI מסתמך על המידע שלהם בתוצאות החיפוש שלו. לעומת זאת, עסק שלא יופיע בכלי AI פשוט יהפוך ללא רלוונטי. כאמור, אנשים מפסיקים לגלול, וזה לא רק בפיד, זה גם בגוגל. מה שזה בעצם אומר, שאנחנו צריכים להתחיל להופיע בצורה חכמה, בצורה ש-AI יודע לקרוא ולתפוס אותנו כאמינים. המטרה היא להופיע בכל מקום רלוונטי שבינה מלאכותית יכולה לסרוק את התוכן שלנו, אבל ברלוונטיות לתחום שלנו. למשל יוטיוב. כדאי לכולם לעבור ליוטיוב, אבל בייחוד לרופאים, יועצים, עורכי דין, יזמים, מנכ"לים, ואנשים שהם באמת בכירים בתחומם. יוטיוב מאפשרת לכם להחזיק נושא ולדבר ולפרק איזושהי בעיה שאנשים מחפשים, בעיה מורכבת בצורה שהיא מובנת לאנשים שלא מכירים את התחום שלכם. השוק יעבור חינוך מחדש וגם השיווק. שיווק בעידן של AI יעבור להיות מבוסס דפוסים. כמובן, בהסתמך על רמות מודעות. אז לסיכום, הבינה המלאכותית AI סורקת וידאו ארוך כדי למצוא מומחים להמליץ עליהם. סרטוני יוטיוב בפרט ניתן לסרוק מתוכן ועד ניתוח ויזואלי. הפסיכולוגיה מאחורי למה בכלל צריך סרטון יוטיוב זה ביטחון בעתיד. עסק שלא יהיה קיים בבינה מלאכותית לא יהיה קיים בכלל. ומה שצריך להפעיל אתכם זה כש-AI יחפש את המומחה הבא להמליץ עליו, הוא יסרוק כל מילה וכל פיצוח שנמצא בסרטוני היוטיוב שלכם. בואו נוודא שהוא לא רק ימצא אתכם, אלא הוא גם ימליץ עליכם בחיפוש הבא שלו. אנחנו ניפגש בסרטון הבא, ובערוץ שלי, איך הופכים מעסק למותג באמצעות סרטוני יוטיוב. תודה שצפיתם, אני הייתי ליה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.